כעת, אחרי שמסך הסודיות הוסר, אני קורא מעל במה זו למנהיגי העולם כולו לשתף איתנו פעולה, כדי שיחד נצליח לעשות את מה שנעמי כמעט והצליחה. להביא את המגנטית לכדור הארץ ולשנות לנצח את מהלכה של ההיסטוריה האנושית. חזק ביותר. עוד כמה זמן יש לנו? פחות משעה, תנוח קצת. יש עוד מקום שאני רוצה לבקר בו לפני שאני עוזב. איזה? מערה של נעמי. מערה? אתה יודע, אני לא מגיע לפה כל יום. בוא, ניתן שם קפיצה לפני הטקס. אבל לא נגענו בשנה, היא חורבה. היא בטח גם נעולה. בסדר, אז תדאג שיפתחו אותה. זאב, אתה כבר עשית דברים יותר מסובכים בשבילי, לא ככה? כמה זמן יש לנו? אין לנו. אל תשכח שהוא, כמו כל שאר העולם, בטוח שהמגנטית התפוצץ עם המעבורת של נעמי. צריך להעיף אותו מפה. תראה את המקום הזה, אה? פה הכל התחיל. זאב, אתה שוכח שכשנעמי גידלת בתיאור אני הייתי קפטן האורווי? שניכנס? נו, יותר מהר! תודה. הוא מסתדר מפה? הוא מגיע, מרקוס, הוא מגיע. יותר מהר, מרקוס! טוב, איפה זה? סליחה רגע. זאב, אפשר? כבוד ראש הממשלה, איזה כבוד. מאוד. אני מבטיח לכם, יבוא יום, והמקום הזה יחזור לפעול כמו שכולנו חלמנו. קדימה. עברנו גם את זה.